יאללה, אני... התחלנו. יאללה, אז יאללה, אסנת, על מה אנחנו יכולות לדבר היום? טוב, בואי נתחיל קודם כל להסביר שאנחנו לקחנו פה יוזמה, נכון? החלטנו לעשות פודקאסט שמדבר על כל התקופה החדשה, אוקיי? כל מה שקורה לנו, מה כן קורה לנו, מה לא קורה לנו, כולנו עוברים, אנחנו מתפרקים לצורך קיול מחדש, נכון? ואנחנו Mm. לקחנו רעיון והחלטה שבוא נדבר על זה, ואנחנו נדבר על הכל. אנחנו נדבר על העצמי החדש, נכון? נדבר על הכל. על השפע החדש, על כן, מה הולך להיות. אבל את יודעת, יש אנשים שאולי יקשיבו לנו והן לא מכירות אותי או אותך. אז בואי רגע, הצגה קצרה, מי את, מה את עושה? טוב, אז אני אסנת בניטה, מה אני עושה? אני חושבת שאני משחררת אנשים לחופשי תודעתית, במיוחד בתקופה הזו. אה, אני עושה המון, אני גם מתקשרת, גם אסטרולוגית, אבל מה שאני עושה במיוחד מהקורונה זה למעשה מידעים שהגיעו אליי, ככה נפתח איזה ערוץ של דאטה, שזה כמו ספר שלם שעוד לא כתבתי אותו, אני מלמדת אותו, מעבירה אותו, אני קוראת לזה השפה החדשה ותודעת גן עדן, ואני מדברת מידעים של כל מה שקורה עכשיו. מדהים. עוזרת לאנשים אז קודם כל, להתפתח. נודה שאנחנו מכירות כבר המון המון שנים, עוד חיינו שנינו באילת הרחוקה, ומשם התחלנו את הדרך. עוד בגיל 29 אני הגעתי אלייך להתייעצות לפתיחת העסק החדש שלי, ובאמת אני אומרת לכולם שאת מדויקת במה שאת אומרת, אז כיף לי להיות יחד איתך היום פה גם במרחב. סגירת אז מעגל, ממש, זה היה צריך לקרות מתישהו. אז כנראה. כן, מי שלא מכיר אותי, אני אודליה אביב זוהר, אני כבר 18 שנים בתחום של הטיפול, הכשרת מטפלים, מובילה אנשים לשפע, למיינדסט חזק, מעבירה ריטריט עם מסעות שמובילים אנשים לייצר את האני החדש שלהם, להתפתח ולצמוח. עושה את זה באהבה מאוד מאוד גדולה, וכיף לראות גם את האנשים שצומחים יחד איתי ככה, זה על קצה המזלג. אז אסנת, אחרי שאנחנו נצג את עצמנו ממש בכמה מילים, ומי שרוצה יכול לחפש ברשת, כי אנחנו פה זה לא העיקר, אלא העיקר באמת זה להעביר את האנשים תהליך של התפתחות לכיוון איכות. הידע החדש, הצורה שבה אנחנו עובדים אחרת, מרגישים אחרת, מתפתחים אחרת, מרגישים אחרת, כאילו הכל בעצם ככה קורה בתקופה האחרונה, ולשם אנחנו רוצים לקחת היום את הנושא המרכזי, שהיום אמרנו שנדבר על מה שעבד לנו בעבר ולא עובד לנו יותר. אסנת, בואי טיפה נפרק את למה מה שעבד לנו בעבר לא עובד לנו יותר, ולמה אנחנו מרגישים כל כך אחרת. טוב, קודם כל, לפני הכל הייתי רוצה להגיד שאנחנו פה, אני ואת פה ככה באות ממש מתוך שליחות גבוהה, ומתוך רצון באמת להעביר ידע שלנו מאוד ברור, אבל אנחנו רוצות ליצור פה איזה הרבה יותר עומק ובהירות, כדי שכל מי שעובר את מה שהוא עובר, ובערך כולם עוברים כרגע, אז לעזור להם, זה כמו לילד אותם לתוך איזה, כי אנחנו בתוך איזה יציאת מצרים תודעתית, וככל שיש יותר בהירות, ככה יותר קל, נכון? יותר קל לצרוב את המידע, להבין אותו, לספוג אותו ולהתחבר. אוקיי, אז מה קורה עכשיו? טוב, אני אנסה, תראי, אני בטח תסכים איתי שבפודקאסט אחד אנחנו לא נצליח להסביר את הכל, אבל אני מבינה את זה ככה. כולנו בעצם עוברים כרגע תהליך, אגב, גם בחוץ, אנחנו רואים מה קורה בחוץ, המלחמה, וזה לא רק בארץ, זה בעולם בכלל, כל התקופה הלא נורמלית, כאילו הבריאה בעצם משקפת אותנו, וכולנו עוברים תהליך, אוקיי? עכשיו, למה דווקא עכשיו ומה קורה? כי בנקודת זמן הזו, בהבנה שלי, אנחנו סיימנו את הקרמה האישית, ואנחנו מתחילים, או כבר יש כאלה שהתחילו, את הקרמה הקולקטיבית. אנחנו כרגע נמצאים בתוך רשת קולקטיבית, אנחנו עובדים, הקולקטיב זה אומר אנחנו עובדים עם כולם, רק שאנחנו עובדים בצורה אנרגטית, כלומר עובדים הכוונה מחוברים, בצורה מאוד אנרגטית, שנשמע קצת הזוי לתפוס את זה, אבל למעשה עד עכשיו שיחקנו משחק יחיד,
ולמעשה היינו בתוך עולם שאני מגדירה אותו העתק הדבק. כאילו, פעלנו לפי תבניות, לפי איך צריך להתנהל, לפי... עכשיו בשלב הזה לא עובד לנו שום דבר יותר. אפילו ברמה שלפעמים אנחנו באים להסביר את עצמנו ומתבלבלות לנו המילים. כאילו גם המילים לפעמים פתאום, ואני מניחה שהרבה ירגישו את זה, זה בהבנה שלי מחקו לנו את את הדאטה הקודמת, נדמיין את זה כמו איזה פלאפון משודרג, ולמעשה מהקורונה למעשה, אנחנו התחלנו בעצם לקבל כניסה של מידעים שאגב קוראים לנו היום בלי בכלל שנלך לטיפול, או... זאת אומרת ההתפתחות היא, לא משנה אם אתה עשית איזה סדנה או לא, יש איזושהי נהירה התפתחותית קולקטיבית, כן? כי זה הרגע שאנחנו למעשה סיימנו את החלק של התסריט הקודם, שזה אומר הקרמה האישית, ועכשיו בעצם, בגלל זה אנחנו גם לא יודעים מי אנחנו עכשיו, והרבה אנשים מסתובבים בתחושה של כאילו, לא יודע מי אני פתאום, מה אני, מי אני, כי כל מה שהיה מדויק לך פתאום לא בא לך גם. לא בא לך יותר לעשות את זה, לא בא לך לדבר ככה, לא בא לך להתנהל ככה, ואנחנו בתוך השלב של ההתפתחות, כלומר, יש דאטה של מידעים שנצרבת בתוכנו, ככה לבד, הכל ברמה האנרגטית, ואנחנו מתחילים לאט לאט להתחבר לצברור של האשכול הנשמתי הקולקטיבי שלנו. אוקיי, זה לא האישי, זה לא הילדים והמשפחה וההורים, לא, לא. זה סיימנו שלב אחד, וזה קורה מרוח התקופה, כי בתקופה הזאת זה פעם ראשונה קורה, כאילו אנחנו גלגול בתוך גלגול, ואנחנו לא צריכים למות באמת, כי מה שאנחנו חווים עכשיו זה סוג של חוויה של מוות, אבל בעודנו בחיים. זאת אומרת, כרגע אנחנו כאילו, משהו בתוכנו מת, אנחנו כבר לא מחוברים כי אנחנו חדשים, למרות שהרבה מאיתנו עוד לא יודעים מי הם בכלל, אבל אתה יודע שאתה כבר לא אותו דבר. העפת בערך את כולם. זאת אומרת, אתה מנקה את כל שלא מה שלא מדויק לך. מדויק. כן. נכנס לתקופה שאתה כאילו קורא לה התבודדות, שאתה לא בעצם מתבודד ואתה לא בודד, אתה פשוט עשית את זה כי זה פעם ראשונה שאנחנו מתחילים באמת לדבר עם הנשמה שלנו ולהבין, אפילו אם אנחנו לא שומעים את הקול הזה, זה איזושהי ידיעה של מי אני באמת. וככל שאני מי אני הופך להיות מאוד מדויק למה אני לא. אבל מדויק. בגלל שאנחנו עוד לא יודעים מה אני כן, אז כאילו אנחנו בסוג של תקיעות, אנחנו כאילו בשלב של מעבר, כי אתה יודע מה אתה לא, אבל אתה כבר לא יודע מה אתה כן. אז אתה בבלבול נוראי, ואתה לא מבין מה קורה לך, ובשביל זה אנחנו פה, נכון? אמן. אני באמת ככה רשמתי לי כמה נקודות ואני מאוד מאוד מסכימה איתך. כל הנושא של הלידה מחדש שלנו, זה כאילו, אני אומרת, לפעמים אנשים רגע מתבלבלים והם שוכחים שאנחנו בעצם נשמה בתוך גוף, ואנחנו גם באנו מתוך קבוצת נשמות. זאת אומרת, כל בן אדם שפוגש כל בן אדם בחיים אחר, לא משנה אם הוא פוגש אותו לרגע או ממשיך איתו דרך, גם אני אותך, אנחנו בעצם קבוצה של נשמות. גם אלה שמקשיבים לנו הם חלק מקבוצת הנשמות שאמורה להקשיב רגע למסרים האלה, כדי לדעת לפרק בתוכם את מה שהם מרגישים בתקופה האחרונה. ואני כן יודעת שאנרגטית חווים את הלידה מחדש, אז כאילו אנחנו מקודדים באור אחר, זאת אומרת נכנס איזשהו אור למרחב, הרבה אנשים קוראים לזה בריאת המשיח או המשיח יגיע וכולי, ואני אומרת, אני לא יודעת אם באמת יש משיח, אבל יש אור חדש שנכנס למרחב שלנו, שהופך אותנו להיות אחרים, אנחנו מרגישים אחרת, מתנהלים אחרת, ובאמת הדברים שעבדו לנו לא עובדים כמו אותו דבר, זה בין אם זה בעסקים שלנו, בין אם זה פתאום אנחנו רואים שהחברים שהיו לנו, המשפחה או אנשים שככה יכולנו לתקשר איתם, פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו שהם אנרגטית כבר לא מתאימים לנו, משהו בתוכנו עובר שינוי. נתק השיח. כן, לגמרי, וזה עובר את האחרת, וזה גם מביא אותנו למקומות של גדילה, ואני אומרת, לפעמים, איך אני מפרקת לעצמי, מפרקת לאחרים שמגיעים אליי, שמרגישים את התקופה יותר, אני אומרת, אתם כמו נמצאים בלידה מחדש, בתהליכי גדילה, ומה לעשות כמו ילד קטן שצומח וגדל, אוקיי? אנחנו יכולים להרגיש כאילו את העצמות שלנו גודלים, כי אנחנו גם אנרגטית מקבלים קידודים חדשים, אוקיי? ואז אנחנו מרגישים את זה על כל הגוף שלנו, ההרגשה בגוף היא לפעמים לקום בבוקר, ואני שומעת הרבה אנשים שאומרים לי את זה,
זה לקום בבוקר ורגע לא לדעת מה אני עושה היום, או איך אני עושה, או מי אני עכשיו, או מה אני רוצה, או אם מה שעבד לי בעבר ושותפויות מתאימים לי כבר. זה מדהים כמה שזה נכון לפעמים רגע מכנס אותנו, ואנחנו ככה אומרים רגע מה קורה לי, מה קורה פה, אבל זה מדהים כמה שזה באמת נועד לעשות, אני אומרת כמו לפעמים ככה להיכנס למקום של שקט, כדי להבין מי, איך אמרת את זה, מי אני החדש, מה אני רוצה מכאן, ולא להיצמד לעבר, אוקיי? לא להיצמד לעבר, כי הרבה אנשים מנסים להיאחז בעבר מצד אחד, וזה אנשים מנסים להתאפס למה שכבר היה, וזה מה שבעצם לפעמים יכול לעצור או לעכב, ומצד שני, יש אנשים נוספים אחרים, ואני לוקחת את זה לשני צידי המתרס, שהם מאוד נאחזים, ונתקלתי בזה המון אסנת לאחרונה, הם מאוד נחזים, אבל מה יהיה? הם רוצים לדעת את העתיד, הם רוצים לדעת מה בוא יהיה, מה נדבר על יקרה זה. לי, כן, כאילו, ואני אומרת, בוא רגע, נדבר על זה. אם אנחנו נוכל רגע לשחרר את מה יהיה, ולחיות את הרגע, וליצור בכל שנייה ובכל רגע את העתיד החדש שלנו, ולאט לאט ongoing להבין ולהרגיש את זה בתוכנו, כי אנחנו מרגישים את זה, אנחנו אנשים מרגישים, אוקיי? זה כמו ידיעה שאני לא יודעת איך היא הגיעה אליי, ואני פשוט, היא פה, היא קיימת, היא הגיעה, אוקיי? כן, לדעת להרגיש את מה שמדויק לי, ולהרגיש את מה שלא מדויק לי. אוקיי. יותר. מה לגמרי. את אומרת על זה? אוקיי, אז ככה, לגבי העניין בכלל של להיות בעבר, בוא נבין שלמעשה, שוב אני אחזור עליו, על איזשהו הסבר טיפה יותר עמוק. צריך כאילו לנסות לתפוס, אוקיי? מצב תודעתי. לנסות לתפוס רגע, שלמעשה כל מי שהיית, אתה כבר לא. כלומר, בוא, כל מי שהיינו, אנחנו כבר לא. למה בעצם שום דבר מהעבר, לא משנה כמה תזכרי בעבר, או תיתקי בעבר לכאורה, לא משנה, את לא באמת יכולה לחזור לעבר, לא כי את לא יכולה לחזור לעבר, כי אנחנו עצמנו, בתוך לידה שקורית לנו, בלי שנבין את זה, כלומר, אנחנו לא באמת מבינים, סיימתי גלגול, ועכשיו אני בגלגול חדש, כשלמעשה אנחנו, בואו נדבר על זה, שעוד לפני שהגענו לפה כנשמות שחיות בגוף אנוש, אוקיי? אנחנו, הבית הראשוני שלנו הוא בעצם הבית הנשמתי. כי למעשה ירדנו לפה, ואז שיחקנו בתפקיד של בן אדם, כשלמעשה עשינו את התיקון של הקרמה הקודמת, כי סיימנו את התיקונים, את כל מה שאנחנו קוראים גלגול בתוך גלגול, והקרמה של הפעם אני ככה, הפעם הוא ככה, עכשיו אני מחזירה לו, סיימנו. זאת אומרת, בחיים האלה כרגע קורה, כמובן, אני מניחה שכולם מבינים את זה, קורה משהו אחר, אנחנו אף פעם לא חיינו כאלה חיים, לא בחוץ ולא בפנים, ועכשיו מה שקורה למעשה זה שמאותה קרמה ישנה אנחנו בעצם הגענו, התחלנו מתינוק, מחקו לנו את הדאטה הנשמתית. בשביל שנוכל לעבור את הקרמה של הניתוקים מגלגולים קודמים. כאילו, אם תנסו לתפוס את זה, אם הייתי מי שאני היום, ערה, והייתי צריכה לעבור את החיים שעברתי, לא הייתי יכולה לעבור אותם. כשאני בכזו מודעות, לא הייתי נשארת שם שנייה. זאת אומרת, מחקו לנו את הדאטה הנשמתית והתנהלנו כבן אנוש בשביל לרצות, בשביל לסבול, בשביל לעבור מסע שלם, בשביל לשחרר את כל השחקנים, ובעצם, ולא משנה אם סבלת, היה לך טוב, היה לך רע, לא משנה מה עשית, רובם סבלו, ואז היה איזשהו שלב של חיפוש אחרי מי אני, נכון? לחפש את הייעוד, מה אני צריכה לעשות, והנה גם היום זה כבר לא כזה עובד, ולמעשה בעצם אנחנו, כל, בוא נחשוב שלפחות עד השנתיים האחרונות, סיימנו את הקרמה הקודמת, כי אנחנו לעולם לא נחזור לפה כנשמות עוד פעם, כי זה הספירה הכי נמוכה, פה, איפה שאנחנו חיים כרגע, ועכשיו אנחנו למעשה, כולנו, כל אחד בהתאם לתהליך ההתפתחותי שלו, מתחיל להתעורר, תחשבו כמו שאתם נרדמים מתעוררים, זה כמו להתעורר מקומה כזה לאט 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 לאט, כל אחד בהתאם למסע שלו, לתוכנית הנשמתית שלו, ולמעשה כל ההתעוררות הזאת
היא לא מי שאנחנו, כי אנחנו נראה את עצמנו אולי אותו דבר במראה, אבל זה לא אני. זה, בפנים זה לא אותו בן אדם. זאת אני לא יכולה הרגשה. לנהל שיחות עם האנשים שהיו קרובים אליי פעם, והם לא עשו לי שום דבר. בא לנו לנתק את עצמנו, אנחנו רוצים שקט, שקט, שקט. רוצים הרבה הביתה, להיות לבד, לא כי הפכנו להיות איזה יצורים בודדים, אלא כי כשאנחנו בתוך השקט הזה, אנחנו בעצם מנהלים שיחה ישירה עם החלק הנשמתי שבעצם מתקיים בו זמנית גם בשדה פה בארצי וגם בשדה המואר, ואנחנו לא יכולים לקיים שיח או לקבל מידע אם אנחנו לא במצב התנתקותי, כי אנחנו עובדים ברמה האנרגטית, זו אנרגיה. האנרגיה הזו לא יכולה להגיע כשאני באמצע הסופר או באמצע בית מלון או באמצע איזו הופעה. נכון. להחזיר אותנו הביתה לשקט, הצורך להתבודדות הוא מגיע, אנחנו אפילו לא מבינים את עצמנו מה קורה לנו, וזה מגיע מתוך איזשהו צורך יותר גבוה, וגם זו חתימה שלנו לרגע הזה. אני יכולה להוסיף ולומר, אני כאילו באמת חווה את זה המון, המון אנשים מגיעים לתהליכים שדווקא החיבור הזה לשקט, ואני ככה מלמד אותם, רגע לעצור, אני אומרת, איפה אנחנו מקבלים הכי הרבה את המסרים והתובנות הכי גדולות שלנו? זה יכול לקרות או כשאנחנו במקלחת מתקלחים, אנחנו בזמן עם עצמנו עם השקט, או שאנחנו ככה עושים איזשהו כושר, הליכה, ג'וגינג, יחד עם עצמנו, ואז המסרים מגיעים. הם מגיעים דווקא למקומות שאנחנו מתבודדים, ואנחנו לבד, ואנחנו בפעולות שאין בהם יותר מדי מחשבה, נכון? אוקיי? ואז מגיעים המסרים הכי הכי גדולים. לפעמים אנחנו צריכים רגע להיות ערים למסרים האלה שאנחנו מקבלים, לקידודי האור החדשים האלה, כי כל דבר שהרגשנו עד עכשיו בעצם אמור להוביל אותנו לתודעה גבוהה יותר ולצמיחה. ואני גם אוסיף עוד דבר ואני אומר שמה שאנחנו מביאות כאן זה משהו שלפעמים יש אנשים שיהיה להם קשה להבין את השפה הזאת, זו שפה אחרת, היא שפה גבוהה, היא כבר נועדה לאנשים שנמצאים בתוך תהליך ההתפתחות הזה, בתוך נכון. הצמיחה ההתפתחותית הזאת, כי אחרת אם אני אדבר לכל אדם פשוט, הוא לא יבין מה זה קרמה, ומה זה נשמה, ומה זה ברור. החלק הגבוה הנשמתי שלנו. זאת אומרת, אני אומרת, יש את החלקיק הזה של האנשים, אוקיי? הנשמות שנמצאות כאן, שהן נשמות מוארות, והן נשמות גבוהות, והן נשמות שבאו לעזור גם לאלה שכרגע עוד לא מבינים את השפה, לעבור זה כמו יציאת מצרים, זה לעבור את הים, את ים סוף, כרגע לפתוח אותו ולעבור אותו, כדי להגיע לארץ המובטחת, כדי להגיע לאור שאנחנו צריכים להגיע אליו. את מנסה ככה להיכנס לתוך מה שאני מדברת? כן, זה כאילו ברור. מתחבר לך? כן, לגמרי. כן. ברור. זה ככה אני ככה אני, בדמיון מנסה לפשט את מה שאמרת, מהמם. כי את מדברת בשפה מאוד מאוד גבוהה, ואני מבינה אותך, אבל אני רוצה רגע גם... ג'וי, הכלבה שלי, החליטה לנבוח. בסדר, היא מאשרת. אמרתי לך, היא מאסטרית גם כן, נכון, ג'ויה. אז בואי, ככה שעכשיו אנחנו ככה התחלנו, וזה באמת, אני רוצה רגע שיתחילו להקשיב לזה, כי אנחנו רוצים להוביל באמת למחוזות האלה של האור, ושל השפע, ושל הצמיחה, ושל הגדילה, ושל ההתפתחות, כאילו זאת המטרה שלנו, ובאמת אנחנו לא כתבנו לנו שום דבר, אנחנו מדברות ongoing, אנחנו גם נשמח אחרי זה לקבל מכם שאלות כדי לתת ברור. מענה, כדי שיהיה לנו יותר, אמרנו, אנחנו פשוט קופצות למים, מדברות על הדברים, מרגישות את זה כל אחת במרחב שלה עם האנשים שהיא עובדת וככה פעילה איתם ופונים אליה, ונשאיר אותם עם המקום הזה שאנחנו נמצאים פה עכשיו בנקודה שאנחנו מרגישים אחרת, פועלים אחרת, ולהיות במקום שאנחנו רגע לסמוך על מה שמגיע, שזה כמו לידה מחדש, יציאת מצרים אל עבר האני החדש, וזה רק לטובתנו העליונה, כן, לטובתנו העליונה, וזאת הצמיחה וההתפתחות שלנו, כנשמות שבאו כאן לחוות את ההתחדשות הזאת, אני קוראת, את ההתעוררות קראת, אז אני המתעוררת, את אוקיי. ההתעוררות הזאת, כן, כנשמות. מה את רוצה עוד להוסיף? הרבה. יאללה, הרבה. שוטי. טוב, יש לנו כאילו, אני אנסה להסביר את זה בצורה טיפה יותר פשוטה. יש אותנו הישנים ויש אותנו החדשים.
ההבדל, כל השיפטים, כל ההתעוררות, אגב, כל ההתעוררות התודעתית, כולם היום מדברים תודעה, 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 כן. כל ההתעוררות התודעתית היא למעשה, אם אנחנו נחשוב על זה, זה לא קורה לאחד למאה, זה קורה כמעט לכולם עכשיו, ועכשיו, ממש עכשיו, בתקופה הזו, אני אומרת שזה התחיל מהקורונה, אבל זה כאילו התעוררו לאט לאט מהקורונה, אני אומרת, זה כמו המובילים, אחר כך לאט לאט כל פעם מתעורר עוד, עוד שכבות. כן. תחשבי כמו איזה מסע יציאת מצרים ארוך של מלא שבטים, כל אחד כאילו מתעורר בזמן שלו, במסע שלו, וזה גם לא קורה סתם והכל בסדר. מה שלי חשוב להסביר זה שקודם כל ברור לחלוטין שיהיו אנשים שלא יוכלו להקשיב לפודקאסט הזה, או לנו, כי זה בדיוק העניין. העניין הוא שהיום אנחנו מדברים בעצם את התדר הנשמתי שלנו. אנחנו מדברים תדר. אם מישהו שומע אותי או אותך עכשיו, והוא לא מבין מה זה הג'יבריש הזה, זה בסדר, וגם לא צריך להתאמץ להבין, כי זה לא מדויק לך ברגע הזה. מה ש, מה שקורה ברמה הקולקטיבית, הרי המסע שלנו הביא אותנו עד הרגע הזה, כי כרגע אנחנו כבר לא משחקים משחק יחיד, אנחנו משחקים משחק קולקטיבי. כל החיים האלה זה משחק, ואגב, אנחנו חתמנו על המשחק הקולקטיבי, כלומר, או, יש לנו צבריר של אשכולי, אגב, זה לא אשכול אחד, אשכולי נשמות, שהם מפוזרים גם בעולם, אגב, לא חייבים להיות לידי, ואנחנו מחוברים בעצם ליצור מסע קולקטיבי משותף ברמה האנרגטית. כרגע אנחנו נמצאים בשלב שכל שליח שמדבר את הידע שלו, הוא בעצם לא מדבר, הוא רוטט תדר, זו שפה. בגלל זה מה שאני קיבלתי, לגמרי. למה שאני מלמדת, אני קוראת את השפה החדשה. זה שפה שלמעשה כשאני מדברת אותה, כשאני ואת נגיד רוטטות את התדר, שומעים את אודליה מדברת, שומעים אותי, אז מי שיתמגנט לשידור הזה, זה מישהו שהצליל הזה זה כמו מוזיקה, שאת פתאום, וואו, איזה שיר יפה, כאילו, בא לך להוריד אותו, שיהיה לך. אתה מתחבר. עכשיו, מה הקסם, מה מיוחד? שזה בעצם השליחות, כי אנחנו לא צריכים לצאת לחפש אותה, אנחנו רק צריכים, אנחנו אפילו לא צריכים, זה פשוט קורה לנו. זה רק להיות במצב של הנה אני. כלומר, אני רוטטת תדר, מדברים איתי, אני מדברת, מי שיתחבר אליי, זה בעצם האשכולות שלי. ואני בכלל לא צריכה להתאמץ בשביל זה, אני רק צריכה להפיץ את הידע שלי, ובתוך הדרך השפה הארצית שאני מדברת, יש רטט, קוד, כמו גל רדיו שלמעשה שעובר כזה. הוא עובר ברמה האנרגטית. קצת קשה לתפוס את זה, ואולי נשמע גבוה, אבל ככה זה קורה. יש המון עכשיו, אנשים שהתחברו לזה, אסנת, זה כאילו אנחנו מדברים כבר את השפה ברור, הזאת שאנחנו תדר, שאנחנו רטט, נכון, אנחנו מדברים הרבה ברור. שכל הצלחה אשר תהיה, היא לא קשורה לפעמים גם לשיווק שלנו, אלא לתדר שאנחנו רוטטים וליכולת שלנו לדבר את מי שאנחנו. זה המקום של האותנטיות היום, שדווקא היום יותר משתלט מקום יש אתה לא AI יכול להיות ו-AI אחר. ו-AI, אתה לא ונכון, יכול AI להיות יכול אחר. להביא בדיוק אותו דבר לכולם, וכולם ינסו רגע לעשות העתק הדבק על משהו אחד ולדבר אותו דבר, אבל גם אם אני אגיד משהו, ואת תגידי משהו, ומישהו אחר יגיד אותו משהו, כל המשהו האחד הזה תופס תדר אחר מהאדם שהוציא את זה, ומי שמתחבר, מתחבר לא למשהו הזה. מתחבר ברור. לתדר שנאמר בו המשהו הזה, זה וזה תדר, תפוס זו הנשמה, אנרגיה, בדיוק. זה כמו קוד שאנחנו מפעילים בדיוק. דרך השיח שאני מדברת, את מדברת, כן. בהתאם לציבור הנשמתי, ואני אפילו אגיד יותר מזה, שלמעשה, הרי אם תחשבי על זה, אנחנו לא יכולים להיות כלום למעט לדייק את עצמנו בכל רגע נתון. כלומר, אם אנחנו מדברים, אין יותר הווה עבר, אין דבר כזה עבר ואין דבר כזה עתיד, כי הכל קורה ברגע. למה? כי אני מניחה שהרבה פה הזדהו עם הרעיון, או עם התחושה, כי אתם עוברים את זה, אנחנו מדברים בטוח כל מה שכולם עוברים פה, כן. אם הם ערים לעצמם. מתי בן אדם מתחיל להיות במודעות גבוהה יותר?
כשהוא ער למה שקורה לו, אולי הוא לא מבין מה קורה לו, אבל הוא מבין שמשהו אחר קורה לו. ותשימי לב שבמיוחד אנחנו השליחים, או כל מישהו ממש בא להביא פה משהו, פתאום אתה לא בא לך לעשות את מה שרצית עד לפני דקה. זאת אומרת, לפני חודש חשבתי שאני עושה ככה, והיה לי רעיון, ופתאום משהו לא נותן לך, את אפילו לא יודעת מה זה המשהו, את רק יודעת שאת מחוברת לעצמך, ואת לא, פשוט אי אפשר, אי אפשר, זה כאילו ניתקו אותך מהשקע, זה כאילו קורה בצורה שאתה, אתה קם, אתה דקה אחרי משהו אחר, מה זה אבל דקה? אז במשך מה היום הגלים של שקורה, האנרגיה משתנים לך. נכון, אבל אז מה שקורה בעצם נוצר דיוק מטורף, כי אני אומרת שזה, אנחנו כבר, זה לא אנחנו עושים את זה, אנחנו לא באמת בשליטתנו, כי העצמי הישן היא ידעה לפתור את הבעיות שלו, היא ידעה, לא יודעת, צריך להתחתן, היה לי מינוס, צריך ללמוד, צריך. העצמי החדש הוא מחובר לשפה נשמתית, המצבר מאוד מדויק, והוא הולך ונהיה צר, ואתה מאוד מאוד מדויק במה אתה רוצה לדבר, עם מי אתה רוצה לדבר וכמה. ואתה מדייק את עצמך מרגע לרגע, כלומר ההשתנות היא בעצם העצמי החדש. ההשתנות, לא ההיצמדות למה אני מכיר, כי ברמה העובדתית כל מה אתה מכיר, אתה לבד מתנגד לזה. אתה לא יכול לעשות את זה. אתה בדיוק לא העניין מסוגל של לעשות. המסכות שאנחנו מדברים עליהן, שאני שמתי היום, לא מזמן איזשהו פוסט שהמון אנשים מתהלכים עם איזושהי מסכה על עצמם. עכשיו, הם מודעים כבר למסכה של עצמם, כן? לא שומעת אותך, תגבירי טיפה. רגע, אני להגביר, כן. לא, לא, עכשיו אני טוב, עכשיו טוב. אקרב את המיקרופון. כן. אמרתי, לא מזמן העליתי פוסט שהמון אנשים מתהלכים עם מסכות. הם שמים על עצמם סוג של מסכה ומתנהגים לפי המסכה שהם, אוקיי? הם מודעים לזה שהם מתנהגים במסכה, וזה בעצם מה שמחרפן אותם, כי הם לא מאמינים כבר לעצמם ולמה לא יכולים שאומרים, להיות בכאילו. הם מנסים להיות כמו הקולקטיב, לדבר כמו כולם, אבל משהו בתוכם כבר לא מאמין, וזה בעצם מה שמכנס את ההרגשה הזאת בגוף, כי אנחנו בעצם כבר לא יכולים להיות מי שאנחנו לא, סליחה, אנחנו לא יכולים להיות מי שאנחנו לא, כן? אתה הופך ובדיוק על להיות זה את מאוד מדברת, מדויק. אנחנו צריכים רגע שנייה, כדי רגע לצמוח לרמה ההתפתחותית הזאת, כדי לצמוח עם החיים, עם הנשמה, כדי להגיע לשפע ולמחוזות של הצלחה, ואנחנו צריכים באמת רגע לזקק, את אומרת לנו מי אנחנו, אני אומרת רגע זה אפילו זיקוק ברמת הזהות, אנחנו מרגישים שברמת הזהות שלנו, מי שאנחנו, העצבוב שאנחנו, אנחנו משתנים, אנחנו כבר לא מדברים אותו דבר, אנחנו לא מרגישים אותו דבר, ולפעמים אני אגיד לך, זה יכול באמת, גם אותי דרך אגב, לפעמים זה טיפה רגע יכול לשגע, כולנו, כי יש לנו כל מיני את זיכרונות, כולנו. אנחנו אומרים, רגע, מה פה קורה לי? מי כאילו, אני, מי אני. מי אני? למה אני מרגישה ככה? מצד שני, אני יכולה גם לשים לב ולראות שגם האנשים בעצמם יכולים להזדהות עם העובדה, וזאת עובדה, שהם מרגישים אחרת, הם מרגישים שהם כבר לא מי שהם היו לפני שנה, או שנתיים, או 5 שנים, הם מרגישים אפילו לא לפני רגע. ממש אחרת, ואני חושבת שהדרך לצלוח את זה, את האנרגיה החדשה והתדר החדש, וזה לנסות אפילו לא לנסות להבין את זה, זה פשוט רגע זה לוותר על ליזום, ההגדרה. בדיוק, זה לא לנסות אפילו לוותר על להבין את זה, ההגדרה ועל ההבנה, סליחה, למה? כי אם נדייק את זה, אודליה, אז מה ההבדל בין אתם הקודמים לאתם החדשים? מה ההבדל? ההבדל הוא מאוד פשוט. שהתודעה הקודמת, מי שהייתם, כי אתם כבר לא. לא משנה כמה אתה מנסה להיאחז שם, אתה כבר לא, אתה לא יכול לחזור. ההאחזות צריכה להשתחרר התודעה לגמרי. הקודמת עבדה מהשכל. התודעה החדשה, העצמי החדש אנחנו עובדים לגמרי. מהלב, מהנשמה. כל פעם שאני אנסה מהרגש. לחשוב בשכל על למה זה קורה לי, או מה אני צריכה לעשות עכשיו, או למה זה לא עובד לי, או למה ככה, או מה קורה לי, אני מחפשת תשובות בשכל, והחלק הזה שמדבר איתי, זה החלק הישן שמחפש את התבנית, את הדרך, את מה לעשות, את הדוינג, אוקיי, יש לי בעיה, אז מה אני עושה עכשיו? למה לא הולך יותר? למה? ולעומת זאת, החלק הזה, זה שתי שפות שונות, זה שני ישויות שונות, אתם רואים את עצמכם אולי אותו דבר, אתם לא באותה דאטה, אין את אותה תוכנה, זה לא אותו בן אדם,
בגלל זה אתם גם מתחברים למידעים אחרים פתאום, ופתאום כל מה שהגדיר אתכם כבר לא מעניין אתכם, ואפילו לא בא לכם לדבר אותו. ולמעשה הדאטה הזו היא דאטה שהיא מחוברת בסנכרון מדויק לתדר גבוה של אנרגיה של נשמה. עכשיו, אנרגיה היא לא מגיעה בתוכנית, היא לא מגיעה בדף עבודה, היא לא דומה בכלום, היא פשוט מגיעה מתוך התמסרות לרגע והסכמה לוותר על הגדרה, לוותר על שכל, על אני חושב, ורק להרגיש ולהיות כמו ילדים קטנים, שבכל רגע בדיוק. שואלים את עצמם מה בא לי, משתעשעים. ומה עכשיו אני רוצה, מה בא לי? לא מה צריך, מה אמרו לי, מה אסור, לא, לא. מה בא לי? כי בסוף אתם תעשו רק מה שבא לכם, כי ברמה העובדתית אנחנו מחוברים למעלה, כשלמעשה יש לנו שותפים. זה לא האשכול, זה החלקיק הנשמתי הגבוה והאלוהות שאנחנו, ששם יש חלק, שהם כאילו, תחשבי, כמו עושים איתנו את המסע, אנחנו לא יכולים לראות אותם, אבל הם עוצרים אותנו בכל רגע, והם לא ייתנו לנו, לא בא לך לדבר יותר את מה שדיברת, לא בא לך לראות יותר אף אחד. בא הם לך להקיא דואגים, את זה כבר, להגיד לה די זה, די. כזה. אני ממש, לגמרי, אז זה המצב. צריך פשוט כאילו לגמרי, לוותר על השכל, לוותר על הגדרה, ופשוט להיות במצב של הנני מתמשך בהווה. תעשי מה בא לך ברגע הזה, אוקיי? זה אז כל בואי, הסיפור. מהמם. את האמת שאני באמת יכולה להגיד שאני יכולה באמת רגע להזדהות עם הדברים האלה, כי אני רואה אותם קורים הלכה למעשה אצל כולם. גם אצלי, דרך אגב, כל כולם. השינויים שאני עברתי, וגם אצל אלו שאני מלווה, וגם אצל אלה כל בן אדם שני שאני מדברת איתו, כל בן אדם שני שנמצא לא יודעת איפה, שבכדור פה. אני פשוט רואה אותם חווים את זה בדיוק, וגם, דרך אגב, הרי אני מכשירה מטפלים, גם ההכשרת מטפלים שאני לימדתי עד היום, מ-2020 עד 2025, שיניתי את כל התוכנית, בהתאם לתדר החדש. למה? כי הרגשתי שאני כבר יכולה להקיא, באמת, להקיא את החומר הישן, כי הוא לא מדויק למי שאנחנו עכשיו. הוא לא מדויק, ועכשיו זה מדהים. הרגשתי באמת שצריך לשנות את כל מערך הדרך שאנחנו בעצם מובילים אנשים, כי הדרך הובלה של 2020 היא לא הדרך הובלה של 2025, בואי אוקיי? נגיד שכשאתה אה, מתמסר לזה, לגמרי. ומפסיק לריב עם זה, אתה ולחפש את בדיוק. עצמך, או לשאול, אז למה זה לא עולה, למה פתאום אין לי עבודה, למה פתאום אף אחד לא בא, למה פתאום אני לא בא לי, כשאתה עובד, זה גם שיפטינג, זה גם שלב, כי יש את השלב הזה שאתה עוד נלחם, ואתה מנסה בכל דרך שאתה מכיר מפעם, ואתה לא מבין מה קורה, ואתה אומר, וואו, לא עובד לי כלום יותר, כאילו, מה קורה? משהו לא בסדר. אבל זה בדיוק העניין, שזה לא משהו לא בסדר, שברגע שאתה מתחיל את ההתמרה, אתה מתחיל להבין בעצם, זה מה שאני אומרת לחבר'ה שמדברים איתי, או לאלה שאני מלמדת, תפסיקו לבזבז את האנרגיה בלמה לא עובד לי, למה אני תקועה, אולי אני אעשה ככה, לא. תשחררי, לא עובד, ופשוט תהיי בתוך איזה בינג מתמשך. אל תפחדי מלא לעשות כלום, אל תפחדי מהשקט, אל תפחדי בדיוק. אין לי פניות, וואו, מה אני עושה עכשיו? כסף, המטבע של המטריקס. לא לפחד רגע, כי ברגע שתורידי את הפוקוס מהדאגה הזאתי, ורק תהיי, פתאום קול מסוים ידבר, את תקבלי הנחיה, כמו איזה נביא, זה יגיע, זה ואגב יהיה נעים, זה כולנו, תהיה בדיוק, זה ידיעה. מזוקק, את גם תתחברי בדיוק לשליחים שמתאימים לך, ואגב אנחנו בתקופה של שיתופי פעולה קולקטיביים, מדהים. והכל יהפוך להיות מדויק לרגע, כי זה הגן עדן התודעתי, זה בדיוק מה שאני מדברת, אז זה שפה, זה שפה חדשה, זה הסתכלות אחרת לגמרי, ואין, הטיפ היחיד שאני יכולה לתת פה הכי טוב לכולם, זה פשוט, כל פעם שאתם קולטים, שאתם מנסים לפתור את המצב שלכם במחשבה של קודם, של מה אתם רגילים, אתם לא, אתם איבדתם את המסלול בווייז שלכם, כאילו,
תעצרו שנייה ואל תחפשו, תפסיקו לחשוב, רק תתחילו להרגיש. ואגב, לא צריך גם מדיטציות, אני יכולה גם פתאום להיזרק על הספה מתוך ניתוק, אני רוצה שקט, לגמרי, נכון? לגמרי. כולם רוצים עכשיו שקט. מתוך השקט מגיע ידע מזוכח. לגמרי. אני רוצה ואז ללכת כל השאלה מה אתם עושים עם הידע הזה, זה כבר אנחנו נדבר בפעם בהמשך, הבאה. אני מניחה. אז באמת, מה את אם אנחנו אומרת? נסגור את זה, אני אסגור את זה בעוד משהו אחד, ואנחנו נסיים את זה, כי זה, ואנחנו פה מסיימות עם איזשהו מסר. אני מוסיפה עלייך, ואני אומרת, כאילו, את מכירה את הנושא שבאינדיאנים יש לכל אחד מאיתנו תשע חיות שהן חיות הטוטם שלנו? מכירה את חיות טוטם? כן, אוקיי. אוקיי, אז יש איזו חיה אחת ספציפית שבדיוק מדברת על השקט הזה, מדברת על איפה אנחנו הכי הרבה מתעוררים, וזה העורב השחור. והרבה אנשים באמת ככה, ככה אני רואה שלהרבה אנשים בזמן האחרון יוצא העורב השחור, במיוחד לאלה שמחפשים את השקט הזה ונמצאים כל הזמן ברעש של עצמם, ומה אני אעשה ואיך אני אעשה ולא עובד לי, ואז הם נמצאים במלחמות הפנימיות האלה. ובעצם מה אומר העורב השחור? הוא אומר דווקא הכוח התבוננות. והעוצמה שלנו נמצאים בשחור. עכשיו, את אומרת, מה זה שחור? זה, אני לא רואה כלום בשחור, אבל ההפך, השחור זה הריק, זה הריק הגדול, הריק הגדול. אנחנו נמצאים בתוך הריק הגדול הזה, אוקיי? מאפשרים לעצמנו להיות בתוך הריק הגדול הזה, אז מתעוררות התשובות. מתוך השקט, מתוך הריק, מתוך המקום של ניקוי הרעשים החיצוניים והפנימיים ושל העבר, אז נוצרים המקום שמתהווה הידיעות הכי הכי גדולות, ובדיוק המסרים שאת מדברת עליהם, כי ממש. פתאום זה קופץ לבטן ואת קמה מהמיטה ואת אומרת, אוי, זה מגיע, אבל רגע בוא ננקה, וזה באמת המסר שאני ממשיכה אותך, ננקה את כל המחשבות ונגיד לעצמנו דבר אחד, אנחנו בכל רגע, בכל שנייה, יכולים ליצור לנו עתיד טוב יותר, נפלא יותר, גדול יותר, מואר יותר, כשאנחנו מחוברים לריק הזה, מחוברים לשקט ולאמת שלנו. That's it, כאילו, פה אני יכולה לחתום את זה ולסגור את זה. וזהו, אז אסנת, אימא'לה, איזה שידור לא מתוכנן וכיף, עם המון המון מסרים. אנחנו, ממש. מה שנקרא, נעיף את זה החוצה, ואני גם, ברשותך, אבקש מאנשים שמקשיבים לזה, פשוט, באמת, רגע, תקשיבו לזה אפילו באוזן אחת, ואפילו אוזן שנייה, כי לפעמים רגע צריך לעכל את אפשר גם המידע לשאול הזה. שאלות, אפשר גם... וכן, בואו תשאלו בטח. רגע שאלות, לאיפה זה פוגש אתכם היום כן. בחיים שלכם, איך אתם מרגישים, שתפו אותנו באמת, האם אתם רגע יכולים להזדהות עם מה שאמרנו, מבינים את מה שאמרנו, מרגישים את מה שאמרנו, ואיזה מסר עכשיו אתם תיקחו איתכם הלאה נסכים להיות להמשך בשקט. השבוע, בדיוק, זהו. להמשך השבוע, החודש, כדי לצמוח לרמה שאתם רוצים להיות, ולהיות מי שאתם רוצים, כדי לחיות מהנקודה הזאת שאנחנו חיים בתוך איזשהו שקט פנימי שמאפשר לנו את הצמיחה ואת ההצלחה שאנחנו רוצים. אני רק רוצה להוסיף דבר אחד. אני הייתי אומרת, פשוט להסכים, ל... תראו, קורה פה משהו גדול. פעם ראשונה בחיים שלנו, אנחנו באמת. כשאנחנו מחוברים לנשמה שלנו, איך אומרים, בגן עדן אין זיופים. לא ייתנו לכם. אתה לא יכול לזייף, אתה לא יכול להיות אה, אחוז זיוף ו99 מלא. אי אפשר. וכל התקופה הזאת של מה שאנחנו עוברים עכשיו, זה בשביל להבין מה אנחנו לא, כדי להבין מה אנחנו כן, כדי לדייק ולזכך, וכל מה שצריך לעשות עכשיו זה להסכים. כי אודליה, אם נשאל אנשים, מה אתם רוצים עכשיו? הם יגידו לך, שקט. כולם רוצים שקט. אבל נכון, שקט בעצם ושלווה. הנשמה שלכם שולחת אתכם לשקט, כי אתם מתנתקים ואתם רוצים להיות עם... אבל אתם מפחדים מהשקט. כי בתוך השקט, כמו שאת אומרת, בתוך הריק השחור הזה, יש את כל הידע והוא לא מבחוץ, כי הוא זה היה בפנים. העולם הישן, הידע הוא מבפנים. ולא לפחד להיות בשקט, כי מתוך השקט מגיע, זה קידודים, זה דאטה שכל אחד אגב יש לו את הזכות וכולנו מקבלים אותה,
בשביל להתחבר למי שאתה בדיוק, לדבר את התדר שלך, זה לא למדתי עוד משהו ואני עושה את זה, זה אחר לגמרי, זה זיכוך, זה דיוקים, וזה קורה אך ורק מתוך התבוננות בתוך השקט הזה. מדהים, זאת באמת, זה כן, טיפ אחד הטיפים, ומי שיקשיב לו באמת ירגיש את הנקודות אור ויחווה את השקט הזה בעצמו. אז אסנת, תודה. יאללה, יאללה, אנחנו, טוב, אנחנו ככה, באמת, שוב פעם, שום דבר פה לא נכתב, אנחנו דיברנו על זה ברור. באהלן אהלן, וככה אנחנו רוצות להביא לכם, מי לדבר שפה את מרגיש, האמת, אודליה. כן, לדבר את האמת שלנו, בלי תכנון, להגיד לכם מה אתם עוברים, להביא אתכם לנקודות של אור והצמיחה. אז נתראה בפרק הבא, ותודה, תודה לכולם. יאללה, בכיף. ביי.